לפני כמעט 40 שנה התחוללה הפיכה במדינת ישראל. זו הייתה הפיכה שקטה, הפיכה מסוג חדש, ללא טנקים, ללא מטוסים, ללא דם ברחובות ובלי לקחת שבויים. ליתר דיוק נלקח שבוי. השבוי היה הציבור הישראלי. בשנת 1977 איבד השמאל הישראלי את אחיזתו בפוליטיקה הישראלית. לזירה הפוליטית נכנס שחקן חדש ורב עוצמה, בית המשפט העליון. החל משנות ה-80 ואילך התבסס בבית המשפט העליון דור חדש. במקום כבוד למסורת המשפטית ולשמרנות שאפיינה את נפילי המשפט, קנתה לה אחיזה תפיסה חדשה. תפיסת המשפט כחובק עולם ובית המשפט כפוסק עליון. הדור החדש קיבע שלב אחר שלב את המשפטנים ככוח העולה בשמי הדמוקרטיה הישראלית. זכות העמידה וחוסר שפיטות נרמסו תחת גלגלי המהפכה השיפוטית. כלבי השמירה של הדמוקרטיה הרכינו ראש והניחו לשיירה לעבור, האקדמיה והתקשורת כמובן אישרו קו. בית המשפט העליון הפך לפוסק בענייני מדיניות, במקביל באופן טבעי התעצם כוחם של היועצים המשפטיים. הדמוקרטיה הישראלית השתנתה לבלי היכר. אזרחי ישראל המשיכו לבחור פתק בקלפי, אך הבחירה הפכה לכמעט חסרת משמעות. העם הפך ללא רלוונטי. על מנת לשמור על מרית פני הדמוקרטיה, את העם החליף הציבור. את הרצון המתבטא בתוצאות הבחירות החליף המושג העמום חסר המשמעות, הציבור הנאור. ומי הוא הציבור הנאור? ציבור שבאופן מפתיע הרחב טעמו בדיוק את ערכיהם של השופטים. השקפתו, השקפתם. ובאופן פחות מפתיע, ערכים שהיו מנוגדים לאלו של נבחרי הציבור. הציבור הפך לשבוי. חלה ירידה דרמטית באמון הציבור בבית המשפט העליון. מינוי רמטכ"ל, תקציב המדינה, סיכול ממוקד, גדר ההפרדה, יהוד הגליל, גיוס בני ישיבות, מתווה הגז, תאגיד השידור הציבורי, מינויי שרים ופיתורי שרים, מלאה כל הארץ כבודו. לאחרונה התברר כי גם חוקי היסוד אינם חסינים. אז נכון שזהו הענף עליו נתלה בית המשפט העליון בתואנה שמכוחו מוסמך הוא לפסול חקיקה, ונכון שחוקי היסוד הוגנו על ידי נבחרי העם. ובכל זאת, לגישתם המסוכנת של חלק משופטי בית המשפט העליון, בכוחם לפסול אפילו חוקי יסוד הסותרים לדעתם את ערכי היסוד של השיטה. איזו שיטה אתם שואלים? שיטת הציבור הנאור כמובן. הוועדה לבחירת שופטים הפכה לכלי רב עוצמה בהטמעת המהפכה. היה זה פרופסור מני מאוטנר שהגדיר במדויק חבר מביא חבר. מועמד שלא טעם את האג'נדה, אביר זכויות אדם ככל שיהיה, איבד את סיכוייו להיכנס להיכל. כך היה בעבר. האמת צריכה להיאמר. המחנה הלאומי, משך כל שנות שלטונו, לא נקף אצבע אל מול המהפכה. מינוי אהרון ברק נעשה במשמרת שלטון המחנה הלאומי, וחוקי היסוד שאפשרו את המהפכה החוקתית הובלו על ידי שר המשפטים דן מרידור ויושב ראש ועדת חוקה אוריאל לין, שניהם ממפלגת השלטון דאז, מפלגת הליכוד. עד הקדנציה האחרונה הימין נבחר אך לא משל. במקרה הטוב היה זה מחדל ארוך שנים. לפני כ-4 שנים התיישבתי בצלח הדין בשם אג'נדה ברורה. אג'נדה של ריסון שיפוטי ושל חיזוק משילות נבחרי הציבור. לראשונה שברנו את המונופול המחשבתי במערכת המשפט, הן בבחירת 6 שופטים לבית המשפט העליון, והן בבחירת 330 שופטים לכלל הערכאות. בית המשפט העליון היום מגוון יותר, הוא משקף יותר, הוא מאוזן יותר מזה שהיה בטרם כניסתי לתפקיד. השפעתי על מינוי היועץ המשפטי לממשלה ועל משניו השונים, וגם שם החלו ניצנים של שינוי. אני מסיימת את הקדנציה בתחושת סיפוק, אך העבודה טרם הושלמה. המהפכה הדמוקרטית נמצאת באמצע הדרך. והגיע הזמן לדבר גם על שינוי השיטה. לאחרונה דווח שמשה כחלון, מי שהיה הבלם לכל שינוי מבני עמוק במערכת המשפט, שינה את דעתו. אני מקווה ומאמינה שבקדנציה הבאה הוא אכן ישתף פעולה עם המהלכים שבכוונתי לקדם, נשיב את הפרדת הרשויות למקומה הראוי. ברצוני לפרוס בפניכם את עיקרי תוכנית 100 הימים שהוביל בכהונתי השנייה
כשרת משפטים. המהלך הראשון הוא שינוי שיטת בחירת שופטים לבית המשפט העליון. ברובן המוחלט של הדמוקרטיות המערביות, נבחרי הציבור הם אלו הממנים את שופטי הערכאה העליונה במערכת המשפט. אין כל סיבה שנשאר מאחור. לא ייתכן שבדמוקרטיה איתנה כמדינת ישראל, לשופטים תהיה זכות וטו בבחירת עמיתיהם. העם יקבל את מלוא הסמכות לכך. בחירת שופטים לבית המשפט העליון יכולה לעשות בהחלטת ממשלה על פי הצעת שר המשפטים ובאישור הכנסת. במקביל נניג שימוע בוועדת חוקה למועמדים. אור השמש הוא המחטא הגדול ביותר. הציבור זכאי לדעת מהי השקפתו המשפטית של מועמד לבית משפט עליון. המהלך השני הינו השלמת חוק יסוד החקיקה. זהו תזכיר חוק שהפצתי בכנסת, וכמובן לא היה רוב להתקדם עם התזכיר, אבל זה בהחלט מהלך שאני מאמינה שאפשר יהיה לעשות מיד בתחילת הכהונה הבאה. חוק יסוד החקיקה הוא מהלך נוסף שנדרש כדי להגדיר באופן מדויק את סמכויות בית המשפט העליון. חוק יסוד החקיקה יעגן גם את פסקת ההתגברות. הדגם הדיאלוגי כדוגמת הדגם הקנדי הוא המתאים ביותר למדינת ישראל. היתרון הדרמטי יהיה בכך שבית המשפט העליון לא יתפס יותר כשחקן פעיל במגרש הפוליטי שלא שמורה המילה האחרונה. אני משוכנעת שבכך ישוב בית המשפט העליון לתפקידו כמכריע בסכסוכים בין האזרחים וכמגן זכויותיו של פרט הנפגע מהשלטון. אני בטוחה גם שבדרך זו ישוב אמון הציבור בבית המשפט העליון לרמה בה היה לפני המהפכה. המהלך השלישי הינו עיגון סמכויות היועץ המשפטי לממשלה בחקיקה באופן ברור. הייעוץ המשפטי לממשלה הפך לפני שנות דור מיועץ בלבד לקובע מדיניות, לעתים מעורך דינה של הממשלה לקטגור של הממשלה. כך כתב לאחרונה השופט אלכס שטיין בעניין היעדר הייצוג לשר אקוניס. החלטת הרשות מותקפת ועומדת למבחן שיפוטי. לעג לרש הוא לומר שההזדמנות האחת להישמע שייכת לגורם אשר לא קיבל את ההחלטה המותקפת, ואשר אינו נושא באחריות לא ליישומה ולא למצב שיבצר אם תיפסל. לעג כפול ומכופל הוא לומר שאותו גורם רשאי להצטרף אל התוקפים, ובעצם הצטרפותו לשלול מן הרשות את זכותה להגנה עצמית. על כן משונה ומקוממת בינינו בכל הכבוד הטענה היום בבית הטענה שהיום בבית המשפט הוא יומו של היועץ המשפטי. עד כאן דבריו הנכוחים. ראשית, נקבע באופן ברור כי גם כאשר התעוררה שאלה משפטית, הממשלה או השר הרלוונטי יקבעו כיצד לפעול כל עוד לא פסק בית המשפט אחרת. כפועל יוצא, הממשלה או השר הרלוונטי יקבעו גם את העמדה שתוצג בשמם לבית המשפט, בין על ידי הייעוץ המשפטי לממשלה, ואם הוא מסרב, על ידי עורך דין פרטי. שנית, נשלים את המהלך שהתחלתי בו לשינוי שיטת מינוי היועץ המשפטי לממשלה והיועצים המשפטיים למשרדי הממשלה. את שיטת המינוי היועץ המשפטי לממשלה יש להחזיר לשיטה שבה מונו במשך רוב שנות קיומה של המדינה יועצים משפטיים. בהחלטת ממשלה לפי המלצת שר המשפטים. דרך אגב, אני הנחתי החלטה כזו, החלטת ממשלה, לפני שנתיים וחצי, וראש הממשלה לא הסכים לקדם אותה. לצד זאת נשלים את חוק היועצים המשפטיים. לא ייתכן שלשר בממשלת ישראל לא תהיה כל מעורבות רשמית בבחירת היועץ המשפטי למשרדו. האמינו לי, הדרג הפוליטי מעוניין להצליח בתפקידו. הוא יבחר את היועץ המשפטי הטוב ביותר, וכן כזה התואם להשקפת עולמו. זוהי בקליפת אגוז התוכנית המשפטית שאני מאמינה בה. בקדנציה הנוכחית לראשונה בעשרות השנים האחרונות, הציבור הצביע ימין וקיבל ימין, ימין משפטי, כלכלי, מדיני. המהפכה הדמוקרטית במערכת המשפט רק התחילה לפני כ-4 שנים. אני מקווה שהציבור יבחר להמשיך אותה ולהשיב את הסמכות לנבחריו. אני מאמינה גדולה בדמוקרטיה, מאמינה גדולה בעם ישראל ומאמינה גדולה בבחירותיו. תודה רבה.